מה שדיברתי איתך עכשיו, בדיוק. בדיוק, וכאשר האדם מתבונן אל תוכו באמת, הוא מגלה מיד את האינטרס שלו בחיפוש האמת. תמיד יש לך איזה אינטרס. נו, מה יעשה האדם כאשר הוא מגלה שיש לו אינטרס בחיפוש האמת שלו? בוא ניתן לך דוגמה. את נגיד מחפשת את האמת, נכון? באיזה נושא? תני דוגמה למשהו שאת מחפשת לגבר את האמת. תני דוגמה. את מה שאת מחפשת את האמת? לגבי הקיום של המציאות. באיזה נושא? מה השאלה? תני את השאלה. מה השאלה שעליה את רוצה לדעת את האמת? מה זאת האמת? אין אמת. זאת האמת. מתאים לך? אני לא מבין אותך. את רוצה את האמת? כן. תני דוגמה לשאלה שאת רוצה לדעת את האמת עליה. אוקיי. אני עכשיו מתן, אני עכשיו עשה, מתן לכם. למה יש פה נפרדות? כן. למה יש פה את הנפרדות הזאת שאני רואה שהיא בעצם איננה? זה מראה שאת משקרת. למה? כשאת אומרת למה יש את זה, את כאילו מניחה שיש סיבה. אז את מעדיפה לקבל שיש סיבה, נכון? את מעדיפה, אם אני אגיד לך שאין סיבה, תראי, אם זאת האמת, אין לי בעיה. שום בעיה. אבל יש לך בעיה, איך אני יודע שיש לך בעיה? כי את לא שאלת, תגיד לי האם יש סיבה. אתה אומר, תגיד לי מה הסיבה. תגיד לי מה הסיבה, פירושו, אני מעדיפה למצוא סיבה, תסביר לי מה. לא, אז אמרתי לך שיש לי תמדול, אפילו המילים שלי לא. אל תקשיבי, את יכולה לעבוד על עצמי, זה מאוד נחמד. עלה, את לא עובדת. אם היית רוצה לדעת אם יש סיבה או אין סיבה, תקשיבי. אם היית רוצה לדעת אם יש סיבה או אין סיבה, היית שואלת אם יש סיבה או אין סיבה. את לא שאלת את זה. אוקיי. את מעדיפה לגלות שיש? לא, לא, לא. האם יש סיבה? לקיום המציאות. עכשיו אני אשאל אותך שאלה. זאת השאלה שלך, האם יש סיבה לקיום המציאות? דוגמה. עכשיו, או שכן או שלא, נכון? או שאולי משהו נוסף. עכשיו, מה את מעדיפה? אם עכשיו, אם כן אז, ואם לא אז. נגיד, אם כאם יש סיבה, מה זה יגרום לך להרגיש? אם יש סיבה. כן. מה זאת אומרת? אם תגיד לי, אם עכשיו אני אשאל אחת מהסיבות? תגיד, שאגיד לך שיש סיבה, אסביר לך את הסיבה. מה זה ייתן לך? שתביני. ומה זה נתן לך? אז את מבינה מה הסיבה? מה זה נתן? אתה מספר לי שברגע שאני אבין, אני אחווה, אז אני הולכת עם זה. את מה תחווי? אני אחווה את ההבנה. מה זה נתן לך? איזה הבנה? אתה עכשיו תחווי, אני את דוגמה, יש סיבה, כן, ותבין את הסיבה, ואז תחווי אותה. כן. ואז? זה. לי מה הסיבה? אז גם אני אבין אותה, ואני אחווה אותה. את האין סיבה? כן. מה את מעדיפה? אין לי עדפה, מה זה לא משנה. בכל זאת, מה האינטרס? אין לי אינטרס, אני רוצה את האמת. ולמה את מחפשת? תראה, אני יודע שקשה לך להודות. אין לי. את עושה דברים בלי סיבה. אתה סתם. תקשיב. אני לא סתם. אני באמת, יש נקודת אמת חזקה ביותר. אמרת לך 99%. אני לא אמרתי שאין לך. אני משנת ו... תקשיבי, יש. יש לי נקודת אמת, ויש, אני מחפש את האמת. שני דברים שונים. אני מסכים איתך שבתוך כל בן אדם ובן אדם יש בתוכו נקודה שכל מה שהיא רוצה זה לדעת את האמת באשר היא, כפי משהי ולא חפש את האמת ברבה שנים. נכון. וגם עכשיו. אבל כי זה משרת אותך. אני אסביר מה אני אגיד. בעצם. כן, אבל זה משרת אותך באיזשהו נקודה. אני אסביר ברמה הלוגית. כשהיא אומרת, אני הרבה שנים מחפשת, וגם עכשיו, זאת אומרת שזה חלק מאותו חיפוש. כשאת אומרת, לפניך חיפשתי עם אינטרס, עכשיו בלי אינטרס, פירושו שאת עדיין מונעת מאותו אינטרס שהתחיל את החיפוש בהתחלה. אחרת לא, אחרת יש דברים שונים. אין שום קשר בין מה שהיה לפני ומה שקורה עכשיו. את אומרת, לא, פעם חיפשתי בלי אינטרס, ועכשיו אני מחפש עם אינטרס, ועכשיו אני מחפשת בלי. כן. זאת אומרת שזה עדיין אותו... את מתכוונת להגיד שהיום כשאת מבררת, את יותר פתוחה באופציות בראש, לראות מה באמת האמת. זה מה שאת מתכוונת. נכון. אני רוצה לחדד. פעם כשחיפשת את האמת, האם נגיד יש אלוהים או לא, נגיד האם אלוהים הוא טוב או רע, אז היה לך אינטרס לגלות שהוא טוב, ואז בדרך כלל שאתה יש לך אינטרס לגלות שהוא טוב, אז אתה מגלה שהוא טוב שדרכו להתיר. עכשיו, אחרי שאת מכירה אותי, אז שאת שואלת, האם אלוהים הוא טוב? את כבר מראש אומרת לנו, אולי הוא רע? בלי אינטרס, בוא נבדוק מה האמת, האם הוא טוב או רע. את כאילו אומרת, אני מחפש את האמת, בלי אינטרס לדעת אם הוא טוב או רע.
אני מסכים איתך שעכשיו כשאת מחפשת את האמת, את לא מראש עושה לעצמך דמיון מודרך שאת רוצה למצוא תשובה מסוימת, אבל חיפוש האמת עצמה נובעת מאינטרס. תסבירי. בעצם... אתה הבנת? בעצם... אני הבנתי את הטוויסט שעשית. בעצם... תכף נסביר לך. החיפוש עצמו הוא אינטרסנטי. נכון, מה זאת אומרת? הצורת החיפוש שלך היא פחות אינטרסנטית. נכון, את עובדת לפי הספר, אמרו, חפשי בלי להעדיף אפשרות אחת מאפשרות אחרת. נכון, את עושה את זה. יש לי הסכמה. נכון, את עושה את זה, אבל, כי את אומרת, נכון, הבנתי שלחפש את האמת, פירושו לא להגיד מראש אני רוצה את זה יותר מזה, נכון. אבל עדיין יש בתורך משהו, אינטרס שהוא גורם לך לחפש את ה... לחפש את העובדה שיש לי אינטרס לחפש, עצם העובדה שאני בכלל מונעת בחיפוש, זה כבר... אם תמצאי את האמת, יהיה לך יותר טוב. אמרתי לך, אני רוצה, לא משנה. ואם תמצאי, יהיה לך יותר טוב. לא משנה. בפשידות, אם את רוצה, את רוצה למצוא את האמת, זה אומר שאם תמצאי אותה, יהיה לך יותר טוב, כי ימלא לך את החיסרון. אוקיי, כי יש לי... יש לך רצון למצוא אותה. בכל מקרה יש בתוכך חיסרון, שאת לא יודעת משהו, אבל את רוצה למצוא אותו, כי את רוצה לדעת אותו, כדי למלא את החיסרון שלך. לא כדי לדעת אותו, כדי למלא את החיסרון שלך. גם מי שרוצה לדעת אותו, זאת אומרת, גם אם אני אומר לך, אני רוצה לדעת, יש לו גם חיסרון. נכון. תמיד יש חיסרון. נכון. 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 תסביר מה אתה רוצה. אוקיי, אז מה זה לא אמת? ואז זה כבר לא אמת. ברגע שיש לך חיסרון, אתה כבר לא בדרך, אתה לא, אתה קצת רחוק. אתה לא רוצה את האמת, אתה רוצה למלא את החיסרון. ביום מה שהסברתי לה, את לא רוצה לפתור להם את הבעיה, את רוצה למלא את החיסרון שלך. זה תמיד עובד ככה. האם אפשר לחפש בלי חיסרון? כן, יש פה, אתה אסביר לך. חיפוש בלי חיסרון? יש פה הכל. אתה אומר שאם אתה מחפש ועוד... יש פה הכל. מה שמעת? מה אמרתי? פה יש הכל. חיפוש בלי חיסרון? פה יש הכל. עכשיו תגיד את מה רצית להגיד. לא, זה הייתי טיפוס שעשית. עכשיו לא בטוח שבפסקה הזאת, אז בפסקה אחרת כתוב, אוקיי? לא מתחייב לך שבפסקה הבאה. למרות שבדרך כלל זה מופיע אחר כך. מה זה חיפוש בלי חיסרון? זה נושא אחר. יש פה פרק שלם איך להגיע לרצון לחיפוש האמת באמת. יש פה על זה פרקים. יש פרקים שמסבירים כל דבר. הנה, יש בפרק 99, איך להגיע למצב של רצון אמיתי לידיעת האמת. בדיוק השנה הספציפית הזאת, פרק שלם. יש ספציפית, כל היבט מסוים יש לו את הפרק שלו. כל פרספקטיבה יש לו פרק. מה את רצית להגיד? לא, זה הייתי את הטוויסט שעשית איתה. דרך אגב, גם עכשיו יכלה להתכחש. גם עכשיו יכלה להתכחש. כן, אבל אתה יצאת בהזדהות לסיום. לא, כי אני ניסיתי... כי ברגע שאני הבנתי אותה, כי היא אמרה, אבל היום אני, אבל הוא פעם חיפשתי עם אינטרס, היום בלי אינטרס. ואני הייתי קודם במאבק איתה, אמרתי, לא נכון, זה כן עם אינטרס. ואז הבנתי שאנחנו מדברים על שני דברים שונים. היא מתכוונת שכשהיא מחפשת, היא לא מעדיפה מראש את התשובה הזאת מאשר את זאת. ואני התכוונתי שהתהליך של החיפוש הוא מונע מאינטרס, והוא עדיין קיים. אבל מה שהיא לא יודעת, זה שאם התהליך עצמו מונע מאינטרס, זה גם אומר שיש בתוכך אינטרס כלשהו לאחת מהתשובות. זה יכול לסכם. יפה, אז אתה... כן, רגע, אם יש לך אינטרס כלשהו בתוכך למשהו, אז איכשהו גם יש לך איזו העדפה בתת מודע לאיזו אופציה. כן, אבל החיסרון שלך לחיפוש האמת בצורה... כי אם לא, אתה בתוך שנייה מוצא את התשובה. אבל אם יש לך חיסרון לאמת, או שעדיין יש לך חיסרון? אתה לא מבין שגם חיפוש האמת זה שקר. טוב, בוא נתקדם. אז מה כתוב? וכאשר האדם מתבונן... אתה לא חיפשת? עד שהגעת? חיפשת עד שהגעתי, אבל איך בסוף... אבל כתוב פה איך. עכשיו פה כתוב, מה יעשה בן אדם שמגלה שיש לו אינטרס לחפש את האמת?